אהלן, בוא נראה את שאלה מספר 13. שואלים אותנו בכמה יקטן מספר היצירות הממוצע לאספן אם אלפרד ימכור למוזיאון 18 מהיצירות שבעלותו ובני ירכוש 6 יצירות חדשות. אוקיי, יש לנו פה שאלה בשינוי בממוצע. בעצם שואלים אותנו בכמה הממוצע ישתנה אם אלפרד ימכור את היצירות ובני ירכוש עוד. אבל אתם צריכים למצוא כמה הממוצע שלנו ישתנה, בעצם למצוא את שינוי בסכום, בסכום היצירות שלהם, חלקי מספר האיברים שלנו. אז בואו נראה, כמה הסכום של היצירות שלנו ישתנה. אלפרד מכר 18 מיצירות, זה בעצם מינוס 18 יצירות מהסך הכל שירדו, אבל בני רכש עוד 6. כל זה חלקי מספר האיברים, יש לנו 3 אספנים. מינוס 12 חלקי 3, נקבל מינוס 4. בעצם מספר היצירות שלנו יקטן ב-4, ולכן נוכל לסמן את תשובה מספר 4. מספר היצירות יקטן, זה הסימן של המינוס, ב-4 יצירות.